או כלכליסט. או כלכליסט. אתם מוכנים? מוכנים. מתחילים בזה. גם בהייטק אתה צריך להיות רוקסטאר. Because I'm a picker, I'm a grinner, I'm a lover, and I'm a sinner. אתה צריך לעמוד על במה, אתה צריך להציג לאנשים, אתה צריך למשוך אותם, אתה צריך לעשות מופע. כל היום אני כמו משוגע. פתאום אביחי בא אליי ואומר לי, תשמע, בוא נקים להקה. בתואר שני עשיתי מערכת שמלחינה בסגנון הבלוז. מעניין! אני עשיתי מערכת שמלחינה בסגנון בח. אתה רואה? יפה. איזה צירוף מקרים מדהים. אתם אמורים להיות גיקים, צריכו לכן? כן. אביחי לא קורא לעצמו גיק, אבל... יש בינינו ויכוח. אבל אין לי ספק שהוא גיק ואני בהחלט גיק. זה בסדר, היום גיק זה קול. הוא היום גיק זה קול, כן. כן. מזדה שלי. אני רציתי מאוד להופיע בתשלום במועדון בברבי. ערב טוב לכולם. אנחנו צועדים שם במסדרון ויש פוסטרים, שלום חנוך ואריאל זילבר ואירית טראביץ וכל זה. אני אומר, בחיים לא הופעתי על במה, מה זה? אנחנו לבעלים של הברבי ואמרנו לו, בביטחון רב, תשמע, יש לנו 400 אנשי הייטק שרק מחכים לראות אותנו ואין לנו מקום, אז אולי אתה מוכן, פתאום הוא אומר, פותח יומן, 17 בנובמבר, מתאים לכם? וואלה. אמרנו, כן, אתה יודע מה, בסדר. אין מה לעשות, אתם תחויים פה איתנו ואנחנו איתכם, ואנחנו בבטא. מה זה אומר שאנחנו בבטא? זה אומר שזו גרסה שכבר יצאה לציבור, אבל עדיין יכולים להיות באגים כאלה קטנים מדי פעם. הלהיט הראשון שלנו, אנחנו בבטא. כל אחד בעולם ההייטק הוא קצת קלו, אז כולם מסתכלים ב... קנאה. קנאה, כן. ואומרים, יא, תגיד, למה אתם לא זמינים אותנו להופעות? מתי ההופעה הבאה? וזה, לכן תמיד יש לי בעצם איזו תחושה שאם אני רוצה אני יכול למלא את אחד התרבות, שזה לא תמיד מדויק. Some people call me worried, cause I speak of the pompous of love. אני לא אוהב שאומרים, זה תחביב שלך, זה מעצבן אותי. איזה תחביב, לא תחביב, זה מה שאני עושה. I get my love and on the run. התלבן, מה?